מגילת רות, פרק א'. ויהי בימי שפוט השופטים, ויהי רעב בארץ. וילך איש מבית לחם יהודה לגור בשדה מואב, הוא ואשתו ושני בניו. ושם האיש אלימלך, ושם אשתו נעמי, ושם שני בניו מחלון וכיליון, אפרתים מבית לחם יהודה, ויבואו שדה מואב ויהיו שם. וימות אלימלך איש נעמי, ותישאר היא ושני בניה. ויישאו להם נשים מואביות, שם האחת עורפה, ושם השנית רות, וישבו שם כעשר שנים. וימותו גם שניהם מחלון וכיליון, ותישאר האישה משני ילדיה ומאישה. ותקום היא וכלותיה, ותשוב משדה מואב, כי שמעה בשדה מואב, כי פקד אדוני את עמו לתת להם לחם. ותצא מן המקום אשר הייתה שמה, ושתי כלותיה עמה. ותלכנה בדרך לשוב אל ארץ יהודה. ותאמר נעמי לשתי כלותיה, לכנה שובנה אישה לבית אמה. יעש אדוני עמכם חסד, כאשר עשיתם עם המתים ועמדי. ייתן אדוני לכם, ומצאנה מנוחה אישה בית אישה. ותשק להן, ותישאנה קולן, ותבכינה. ותאמרנה לה, כי איתך נשוב לעמך. ותאמר נעמי, שוב נא בנותי, למה תלכנה עמי? העוד לי בנים במעי, והיו לכם לאנשים? שוב נא בנותי, לכנה, כי זקנתי מהיות לאיש, כי אמרתי יש לי תקווה, גם הייתי הלילה לאיש, וגם ילדתי בנים, הלהן תסברנה עד אשר יגדלו, הלהן תעגנה לבלתי היות לאיש, אל בנותי, כי מר לי מאוד מכם, כי יצאה ויד אדוני. ותישאנה קולן ותבכינה עוד, ותשק עורפה לחמותה, ורות דבקה בה. ותאמר, הנה שבה יבימתך אל עמה ואל אלוהיה, שובי אחרי יבימתך. ותאמר רות, אל תפגעי בי לעוזבך לשוב מאחרייך, כי אל אשר תלכי אלך, ובאשר תליני אלין, עמך עמי ואלוהייך אלוהי, באשר תמותי אמות, ושם אקבר. כה יעשה אדוני לי וכה יוסיף, כי המוות יפריד ביני ובינך. ותרק אם מתאמצת היא ללכת איתה, ותחדל לדבר אליה. ותלכנה שתיהם עד בואנה בית לחם. ויהי כבואנה בית לחם, ותהום כל העיר עליהן, ותאמרנה, הזאת נעמי? ותאמר עליהן, אל תקרנה לי נעמי, קרנה לי מרה, כי המר שדי לי מאוד. אני מלאה הלכתי, ורקם השיבני אדוני, למה תקרנה לי נעמי? ואדוני ענה בי, ושדי הרע לי. ותשוב נעמי, ורות המואביה, חלתה עמה, השבה משדה מואב, והמה באו בית לחם בתחילת קציר שעורים. מגילת רות, פרק ב'. ולנעמי מודע לאישה, איש גיבור חיל, ממשפחת אלימלך ושמו בועז. ותאמר רות המואביה אל נעמי, אליך נא השדה, ואלקטה בשיבולים, אחר אשר אמצא חן בעיניו. ותאמר לה, לכי ביתי.
ותלך ותבוא ותלקט בשדה אחרי הקוצרים, וייקר נקראה חלקת השדה לבועז, אשר ממשפחת אלימלך. והנה בועז בא מבית לחם, ויאמר לקוצרים, אדוני עמכם, ויאמרו לו, יברכך אדוני. ויאמר בועז לנערו הניצב על הקוצרים, למי הנערה הזאת? ויען הנער הניצב על הקוצרים ויאמר, נערה מואביה היא, השבה עם נעמי משדה מואב. ותאמר, אלקותנה ואספתי ועומרים אחרי הקוצרים, ותבוא ותעמוד מאז הבוקר ועד עתה, זה שפתה הבית מעד. ויאמר בועז אל רות, הלא שמעת ביתי, אל תלכי ללקוט בשדה אחר, וגם לא תעבורי מזה, וכה תדבקין עם נערותי. עינייך בשדה אשר יקצורון, והלכת אחריהן, הלא ציוויתי את הנערים לבלתי נוגעך, וצמית והלכת אל הכלים, ושתית מאשר ישאבון הנערים. ותיפול על פניה, ותשתחו ארצה, ותאמר אליו, מדוע מצאתי חן בעיניך להכירני ואנוכי נוכריה? ויען בועז ויאמר לה, הוגד הוגד לי כל אשר עשית את חמותך, אחרי מות אישך, ותעזבי אביך ואימך וארץ מולדתך, ותלכי אל עם אשר לא ידעת תמול שלשום. ישלם אדוני פועלך, ותהי משכורתך שלמה מעם אדוני אלוהי ישראל, אשר באת לחסות תחת כנפיו. ותאמר, אמצא חן בעיניך אדוני, כי ניחמתני, וכי דיברת על לב שפחתך, ואנוכי לא אהיה כאחת שפחותך. ויאמר לה בועז לעת האוכל, גשי הלום, ואכלת מן הלחם, וטבלת פיתך בחומץ. ותשב מצד הקוצרים, ויצבות לה קלי, ותאכל, ותשבע, ותותר. ותקום ללקט, ויצב בועז את נעריו לאמור, גם בן העומרים תלקט, ולא תכלימוה. וגם שול תשולו לה מן הצבתים, ועזבתם וליקטה ולא תגערו בה. ותלקט בשדה עד הערב, ותחבוט את אשר ליקטה, ויהי כאפה שעורים. ותישא ותבוא העיר, ותרא חמותה את אשר ליקטה, ותוצא ותיתן לה את אשר הותירה משובעה, ותאמר לה חמותה, איפה ליקטת היום ואנה עשית? יהא מכירך ברוך. ותגד לחמותה את אשר עשתה עמו, ותאמר, שם האיש אשר עשיתי עמו היום בועז. ותאמר נעמי לכלתה, ברוך הוא לאדוני אשר לא עזב חסדו את החיים ואת המתים. ותאמר לה נעמי, קרוב לנו האיש, מגואלנו הוא. ותאמר רות המואביה, גם כי אמר אלי, עם הנערים אשר לי תדבקין, עד אם כילו את כל הקציר אשר לי. ותאמר נעמי אל רות כלתה, טוב ביתי, כי תצאי עם נערותיו ולא יפגעו בך בשדה אחר. ותדבק בנערות בועז ללקט עד כלות קציר השעורים וקציר החיטים, ותשב את חמותה. פרק ג' ותאמר לה נעמי חמותה, ביתי, הלא אבקש לך מנוח אשר ייטב לך. ועתה הלא בועז מודעתנו אשר היית את נערותיו,
הנה הוא זורע את גורן השעורים הלילה, ורחצת וסחת ושמת שמלותייך עלייך, וירדת הגורן, אל תוודעי לאיש עד כלותו לאכול ולשתות. והיא ושוכבו, וידעת את המקום אשר ישכב שם, ובאת וגילית מרגלותיו, ושכבת, והוא יגיד לך את אשר תעשין. ותאמר אליה, כל אשר תאמרי אליי אעשה. ותרד הגורן ותעש ככל אשר ציוותת חמותה. ויאכל בועז וישת, וייטב ליבו ויבוא לשכב בקצה הערמה, ותבוא ולט, ותגל מרגלותיו ותשכב. ויהי בחצי הלילה, ויחרד האיש וילפת, והנה אישה שוכבת מרגלותיו, ויאמר, מי את? ותאמר, אנוכי רות אמתך, ופרסת כנפיך על אמתך, כי גואל אתה. ויאמר, ברוכה את לאדוני ביתי, היטבת חסדך האחרון מן הראשון, לבלתי לכת אחרי הבחורים, עם דל ועם עשיר. ואתה, ביתי, אל תראי, כל אשר תאמרי אעשה לך, כי יודע כל שער עמי, כי אשת חיל את. ואתה, כי אמנם כי גואל אנוכי, וגם יש גואל קרוב ממני, לי הלילה, והיה בבוקר, אם יגאלך, טוב יגאל, ואם לא יחפוץ לגואלך, וגאלתיך אנוכי, חי אדוני, שכבי עד הבוקר. ותשכב מרגלותיו עד הבוקר, ותקום בטרם יכיר איש את רעהו, ויאמר, אל יוודע כי באה האישה הגורן, ויאמר, הביא המטפחת אשר עלייך ואחוזי בה, ותוחז בה, ויעמוד שש שעורים, וישת עליה, ויבוא העיר. ותבוא אל חמותה ותאמר, מי את ביתי? ותגד לה את כל אשר עשה לה האיש. ותאמר, שש השעורים האלה נתן לי, כי אמר אליי, אל תבואי רקם אל חמותך. ותאמר, שבי ביתי עד אשר תדעין איך ייפול דבר, כי לא ישקוט האיש, כי אם כלה הדבר היום. פרק ד'. ובועז עלה השער, וישב שם, והנה הגואל עובר, אשר דיבר בועז, ויאמר, סורה, שבה פה, פלוני אלמוני, ויסר, וישב. ויקח 10 אנשים מזקני העיר, ויאמר, שבו פה, וישבו. ויאמר לגואל, חלקת השדה אשר לאחינו, לאלי מלך, מאחרה נעמי השבה משדה מואב. ואני אמרתי, אגלה אוזנך לאמור, כנה נגד היושבים ונגד זקני עמי, אם תגאל גאל, ואם לא יגאל הגידה לי, ואדעה כי אין זולתך לגאול, ואנוכי אחריך. ויאמר אנוכי אגאל. ויאמר בועז, ביום כנותך השדה מיד נעמי ומאת רות המואביה אשת המת, קנית להקים שם המת על נחלתו. ויאמר הגואל, לא אוכל לגאול לי פן אשחית את נחלתי, גאל לך אתה את גאולתי, כי לא אוכל לגאול. וזאת לפנים בישראל על הגאולה ועל התמורה לקיים כל דבר. שלף איש נעלו ונתן לרעהו, וזאת התעודה בישראל. ויאמר הגואל לבועז, כנה לך. וישלוף נעלו,
ויאמר בועז לזקנים וכל העם, עדים אתם היום כי קניתי את כל אשר לאלימלך ואת כל אשר לחיליון ומחלון מיד נעמי, וגם את רות המואביה אשת מחלון קניתי לי לאישה להקים שם המת על נחלתו, ולא יקרת שם המת מעם אחיו ומשער מקומו. עדים אתם היום. ויאמרו כל העם אשר בשער והזקנים, עדים. ייתן אדוני את האישה הבאה אל ביתך כרחל וכלאה אשר בנו שתיהם את בית ישראל, ועשה חיל באפרתה וקרא שם בבית לחם, והיא ביתך כבית פרץ אשר ילדה תמר ליהודה מן הזרע אשר ייתן אדוני לך מן הנערה הזאת. וייקח בועז את רות ותהי לו לאישה, ויבוא אליה, וייתן אדוני לה הריון ותלת בן. ותאמרנה הנשים אל נעמי, ברוך אדוני אשר לא השבית לך כל היום, ויקרא שמו בישראל. והיה לך למשיב נפש ולכלכל את שיבתך, כי חלתך אשר אהבתך ילדתו אשר היא טובה לך משבעה בנים. ותיקח נעמי את הילד ותשיתהו בחיקה, ותהי לו לאומנת, ותקרנה לו השכנות שם למור, יולד בן לנעמי, ותקרנה שמו עובד, הוא אבי ישי אבי דוד. ואלה תולדות פרץ, פרץ הוליד את חצרון, וחצרון הוליד את רם, ורם הוליד את עמינדב, ועמינדב הוליד את נחשון, ונחשון הוליד את סלמון, וסלמון הוליד את בועז, ובועז הוליד את עובד, ועובד הוליד את ישי, וישי הוליד את דוד.